לפני 26 שנים, אלוהים גמר את העבודה ביום שישי, כמה דקות לפני כניסת השבת. אוקיי. אז הוא אמר, מה אני אעשה? הוא לא יכול לשבת בלי עבודה. כמוך. רק בשבת. כמוך. אז הוא קרא למלאך גבריאל, מלאך רפאל, מלאך זה, אמר להם, תשמעו, יש לי כמה דקות, אני צריך לעשות משהו. פה יש לי איזה עם שכל הזמן מכל הצדדים עושים לו צרות. וזה העם הנבחר שלי. עם סגולה. אני רוצה לעשות להם משהו. אז המלאך גבריאל אומר לו, באמת, זה דפוקים מכל הצדדים. הוא אמר לו, אל תגיד, זה לא נכון. אני נתתי להם שכל. אלוהים מדבר כמוך, אבל אל תגיד. כן, אז הוא אומר לו, אני נתתי להם שכל. עובדה שכל שנה מקבלים פרס נובל. אז הוא אומר לו, זה נכון. הוא אומר לו, אז מה אתה רוצה? אמר לו, טוב, אבל מכל הצדדים מאיימים עליהם וזה, אמר לו, אל תפחד, יש להם שכל, הם יודעים להסתדר. אמר לו, אני עסוק כל הזמן למלא את הבירות של הנפט של הערבים, אחרת ימותו כולם, מאיפה יהיה להם? האדמה גם כן תקרוס, מכיוון שהיא ריקה. כמה שהם שואבים, אז היא ריקה. מה? נו. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה, אני רוצה לעשות להם איזה פצצת מין על הכיפאק. מתנה. כן, אז המלאך גבריאל אמר לו, אני אומן. אמר לו, נו, נראה אותך, תעשה. אז הוא מסתכל למטה, ראה איזה איש אחד לפני כניסת השבת מחזר על אשתו. אז הוא אמר לו, נו, תן לו משהו יעני על הכיפאק. אמר לו, אני אצייר מישהי, יעני שתהיה מוסלמת. וזה יצא בר רפאלי. אחרי 26 שנה היא נראית... אני אשלח את זה להורים שלה. זאת התיאוריה או שזה באמת מה שקרה? זה מה שקרה. הבנתי. עובדה 26 שנים. בול! בול! בול!